טוב, אהרון, מה? יוצאים לדוג? יוצאים לדוג. מה הצפי? תן לנו צפי. נתפוס היום בורי. בורי. בערך 20-30 חתיכות? נראה, אולי נתפוס להקה יהיה טוב. בואו נראה מה מצב הים. שיענו בהצלחה. טוב, אנחנו לאחר שעתיים של דייג מפרך. אהרון, תן לנו פה סיכום של מה שהלך פה היום. תראה מה זה בורי גדול, תראה מה זה. איזה סחורה, חבל על הזמן. וואה. אנו בערך 15-20 דגים בגריפה. ומה עם הסרטנים? עוד הוא חי, תראה. טוב, אז אהרון, איך אתה מסכם את הערב של הדייג? במשפט או שתיים. אומר לכם את האמת, הרבה זמן לא היה לנו ערב כזה בתפיסת דגים, משהו באמת היה מעל ומעבר. דרך אגב, גריפה ראשונה מחוץ לסלע היה 0 דגים, ואחרי זה 20 דגים כל גריפה. סרטן אחד הצלחנו להציל, וסרטן אחד לא, לצערנו. טוב, יפה, כל הכבוד. נחכה שיעבור הזעם אחרי השבוע הזה ונצא לעוד גריפות. יאללה, שיהיה ערב טוב.